לכל אחד מאיתנו יש בחיים מצבים, שלבים, שאנחנו לא מבינים למה זה נופל עליי, ריבונו של עולם. למה אני צריך להיות בסביבה הזאת, במשפחה הזאת, בחיים האלה? למה? למה יש לי את כל האתגרים האלה? מספרים שפעם באחד החתונות הגדולות השתתף אדמור הזקן שבא לתניה מייסד חסידות חב"ד, ואז נהגו שהבתחן עושה בדיחות, וכשהבתחן בא לאדמור הזקן הוא אמר דבר מעניין, הוא אמר כולם מתפלים עליך שאתה צדיק גדול, חכם עצום, בקי בתורה, מה ההבדל בעצם ביני לבינך? מה שאני יודע גם אתה יודע, מה שהרבה לא יודע גם כן אני לא יודע, מה ההבדל בסך הכל? מה שאתה יודע ואני לא יודע, זה הבדל מאוד קטן. ואדמור הזקן נכנס לדבקות מהסיפור הזה. אז בואו בכדי להבין קצת את העומק, ניכנס קצת לחג הפורים שלנו. יש לנו בפורים מצווה מעניינת, חוץ מהארבע מצוות שיש, שכולם מתחילות עם האות מ' מקרא מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים ומשתה ושמחה. יש לנו מצווה כמה לשתות, אומרת הגמרא, עד לא ידע בין ארור אמן לברוך מרדכי. פלא פלאים, איך זה יכול להיות? אני צריך לדעת מי זה אמן, יש לנו מצווה תמחה את זכר המלאק, והמן היה מזהר המלאק. אני צריך לדעת מי זה מרדכי, ללמוד ממנו, לשמוע ממנו, לקבל ממנו. איך יכול להיות שיש מצווה מהתורה, עד לא ידע להרבב ביניהם? עוד יותר קשה, כל היהדות הרי בעצם שליטה, שבן אדם לא עושה מה שבא לי כמו באימה, הוא שולט מה נכון ומה לא נכון. ופה אומרת התורה, אתה חייב לשתות עד לא ידע שתהיה לא בשליטה? ובכלל כל היהדות, הדעת, השכל, תופסים מקום מאוד בלימוד תורה, בהבנה, כל חב"ד מבוססת על חוכמה בינה דעת. איך אומרים לנו, אתה צריך לא להיות בדעת, לערבב בין ארור אמן לברוך מרדכי. אומר השפת אמת, עד ולא עד בכלל. זאת אומרת, אתה צריך לשתות לשתות, אבל אם אתה מרגיש שאתה תשתה עוד חצי כוס ותהיה שיכור, אז פה אתה עוצר. אבל לכאורה, איך אני אדע? איך אני אדע שזה הסוף שלי אם אני לא שתיתי את החצי כוס הזה? אחרי ששתיתי את החצי כוס ונהייתי שיכור, אז אני יודע שבאתי לפני זה. ויש עוד הרבה הסברים. אבל היום בואו נראה ביאור נפלא שפותח לנו את כל החיים שלנו. ביאור של אותו אדמור הזקן בעל התניא מייסד חסידות חב"ד. אבל לפני שניכנס לזה, נראה עוד דבר מעניין. אומר אריזל, למה נקרא יום הכיפורים כיפורים? שזה כפורים. זאת אומרת שפורים אפילו במדרגה יותר גבוהה מיום הכיפורים. איך זה יכול להיות יום הכיפורים שמוכלים לנו על כל העבירות וכו' וכו'? זה פחות מאשר פורים? איך זה יכול להיות? אומרת הגמרא מסכת מגילה שעתידים המועדים להתבטל, פורים לא יתבטל לעולם. מה יש בפורים הזה? שצלו זה נראה חג של שמחה, שהילדים מתחפשים ואוכלים ושמחים. איזה עוצמה רוחנית יש בזה? אנחנו מכירים את הסיפור של אחשוורוש, שהוא עשה סעודה גדולה בשנת 3 למולכו, 180 יום, והוא עשה את זה לאנשים החשובים. אחרי זה הוא עשה 7 ימים לכל העם הפשוטים, והוא השתקר, ואז פתאום נכנס לו בראש ג'וק, ואומר, תביאו את המלכה ושתי בלי בגדים. והיא לא רצתה, כמו שאומר המדרש וכו' וכו', ואז הציעו לו החכמים להרוג אותה, והרגו אותה, ואז הלכו לחפש לו אישה אחרת. זה העצה של מי הייתה? של המן. 4 שנים חיפשו ולא מצאו, בסוף הוא נפגש עם אסתר, שאומרת הגמרא שאסתר הייתה בת 75, והיא בכלל לא הייתה כל כך יפה, ירוקרקת היא הייתה. יפה מאוד. ואז אנחנו יודעים שבסופו של דבר בא המן,
ופיתה את המלך אחשוורוש לעשות גזרה נוראה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן. כתוב בספרים שזה היה הגזרה הכי קשה שהייתה אי פעם על עם ישראל. למה? כל הגזרות אף פעם לא היו על כל היהודים בכל העולם. היה תמיד גזרות על קבוצה שלמה של יהודים. גם בהיטלר, ימח שמו וזכרו, שהוא רצה להשמיד את כל היהודים, שבבונקר שלו היה את המפה של כל העולם, ועל יד כל מדינה היה מספר של היהודים, בוליביה היה כתוב אחד, אבל הוא לא רצה להרוג אותם ביום אחד. אז הצליחו לברוח לפה, לברוח לשם, בהתחלה הוא נתן קצת אנשים שעבדו, פה היה להשמיד ולהרוג את כל היהודים בכל העולם כולו, ביום אחד, איך אפשר לברוח? אומרת התורה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. מסבירים המפרשים, מה זה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה? מה, הוא ידע את הסיפור של הגזרה? זה הגדלות שלו? לא. מרדכי ידע את הסיבה של הגזרה. לפעמים אנחנו רואים דבר מסוים, איזה בעיה, בוא תתפוס את המקור שלה. אומרת הגמרא, מה היה הסיבה הנוראה שהגזרה נגזרה על עם ישראל להשמיד ולהרוג ולאבד? אומרת הגמרא, שני ביורים באופן כללי, שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אחשוורוש עשה סעודה נפלאה, והשתמשו שם בכלי בית המקדש, ועם ישראל שהשם ישמור התייאשו כבר מן הגאולה, שלפי החשבון של אחשוורוש היה צריך כבר אחרי 70 שנה לבנות את בית המקדש השני, והוא לא ספר נכון. אז עם ישראל התייאשו והשתמשו בכלים של בית המקדש. איך אתה יכול, ריבונו של עולם, להשתמש בכלי בית המקדש, שאבא שלך, סבא שלך, נרצח שמה, נהרג שמה, המקום הכי קדוש של עם ישראל? אומרת הגמרא, בגלל שהם נהנו, זה שהם אכלו, אוקיי, אולי נגיד אין להם ברירה, הם פיחדו מהמלך אחשוורוש. נהנו מסעודתו של אותו רשע, ביקשו עוד מנה ועוד מנה, רק בשביל זה, חס ושלום, נגזרה הגזרה. יש עוד ביור, אומרת הגמרא, שהיה באותו סעודה איזשהו נגיעה של חטא עבודה זרה. אבל אנחנו לא ניכנס לפרטים האלה, אבל מרדכי ידע, מה הוא ידע? הוא ידע את שורש הבעיה. ולכן מרדכי לא חיפש מיד דרכים דיפלומטיות, קשרים את פה ושם איך לעשות. הוא רצה לתקן את הגזרה. הוא רצה שבני ישראל יתפסו מהסיבת הגזרה. אז מה הוא עשה? הוא לבש שק ואפר ועשה צום וצעק וצעק שצריכים לעשות תשובה. למה? הוא ידע, גם אם נפתור, אם נמצא דרכים דיפלומטיות, הסיבה לא תהיה, הסיבה של הבני אדם. יש כזה סיפור, מישהו ראה איזה בן אדם שאומר, חתנו, אבינו, פשענו ותופק. והוא מרגיש שהוא אומר את זה לא בכוונה, הוא מסתכל שמאלה וימינה, אז הוא אומר, תשמע, אתה דופק על הלב שלך. זה דומה שאתה דופק לבן אדם בדלת שהוא יפתח לך. פתחי לי אחותי רעייתי, השם רוצה שתפתח את הדלת. אבל אני אומר לך שמאחורי הדלת, אם אין בן אדם, אף אחד לא יפתח לך. אם אתה אומר על חטא ואין בן אדם מאחורי על חטא הזה, לא יצא מזה שום. ואז מספר את המגילה שנהיה בכל מדינה ומדינה אבל גדול ליהודים. צום, בכי ומספד ועשו תשובה. ואז אומרת המגילה, ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך, ותצווהו על מרדכי, לך למרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. היא באה לשמוע מה הסיפור פה? מה קרה פה? ואז מרדכי שולח בחזרה שלוחים, ואומר לה ומצווה עליה לבוא אל המלך להתחנן לו, ולבקש מלפניו על עמה. תלכי למלך, ת,
תבקשי. עם ישראל כבר עשה תשובה, את השורש מצאנו, את הבעיה מצאנו, עכשיו את צריכה לבטל את הגזרה. ואסתר עונה לו, והיא אומרת לו דברים נוראים. כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים, זה היה מפורסם, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא ייקרא אחת דתו להמית. גם שהוא בא, הוא לא עושה שום דבר, החוצפה הזאת לבוא. לבד, מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב. ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. זאת אומרת, באיזשהו מקום הוא לא רוצה אותי, אולי המן סכסך בינינו. אולי כבר אין לו אליי רגש שלפני זה שהוא בחר אותי מכל הנערות שבכל מדינות המלך. ויאמר מרדכי, הוא שולח לה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אבי חס ושלום תעובדו. ואז הוא מוסיף לו משפט, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. והדברים האלה שמרדכי אמר מפנימיות ליבו, הדליקו אותה. ואז היא אומרת לו, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. מה היה בעצם חילוקי הדעות בין אסתר למרדכי? מה אסתר לא רצתה? מוסבר בספרים דבר מאוד פשוט. הגזרה הייתה שנה אחת יותר מאוחר. מה בוער לי לקפוץ למצב של פיקוח נפש? אחרי שהמלך חודש שלם לא קורא לי. ואולי הוא לא רוצה אותי. למה לא ננסה בהתחלה בקשרים דיפלומטיים ואני אראה מה המצב שלו ומה קרה, ואולי עוד כמה זמן הוא כן יקרא לי, פתאום הוא כן יתעורר אליי. לא רוצה סתם לחכות אסתר, אבל יש לה סיבות גדולות מאוד. הדבר ראשון, היא לבד אומרת, מי שבא אל החצר הפנימית אשר הוא לא יקרא אחת דתו להמית. ולי יש סיבות מאוד גדולות שאני רואה שעכשיו, במצב העכשווי הוא לא רוצה אותי. אבל אסתר אמר כאן עוד משהו יותר עדין, יותר עמוק. היא אומרת שאני אבוא אשר לא כדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. מה זה כאשר עבדתי, עבדתי? ומה העומק אשר לא כדת? הרי אסתר באה לבית אחשורוש, איך היה לה מותר לעשות את זה? היא הייתה אנוסה, לא היה לה ברירה, פיקוח נפש. זאת אומרת, היא לא רצתה לבוא לאחשורוש, לקחו אותה בכוח, כתוב במדרש שהיא התחבאה עד שסיפרו שיש שם איזה אישה, היא לא רצתה לבוא בכלל. זה פיקוח נפש, אז היא לא הייתה מעשה אקטיבי, היא הייתה פסיבית. מרדכי אומר לה עכשיו, לכי למלך ברצונך, וזה אשר לא כדת, זה לא על פי דין תורה, זה לא על פי דת ישראל, שאני הולכת למלך, זאת אומרת, שאני מסכימה לנישואים שלנו, אני משתמשת בזה בשביל סיבה מסוימת, אז אני רוצה את זה. יתרה מזאת, יש הרבה דעות שאסתר הייתה נשואה למרדכי, אם היא הייתה נשואה למרדכי והייתה הולכת ברצון, היא הייתה נאסרת על מרדכי, איך את עושה, אשת איש, איך את עושה את זה? וזה מה שכתוב, נורא והיום, ליהודים הייתה אורה ושמחה, כולם רקדו ושמחו, חוץ מאסתר המלכה, למה? שהיא נהייתה אסורה על מרדכי. אז זה לא רק פיקוח נפש גשמי שהיא פחדה שהיא תמות, פיקוח נפש רוחני שזה יותר קשה, לעשות כזה דבר שעל פי תורה אסור לעשות כזה דבר, ללכת אל המלך, כמו שלנצל את הקשר שאני לא רוצה אותו, ואני פתאום אומרת שאני כן חיה בקשר הזה. וזה אחד הסיבות הנפלאות, למה מגילת אסתר נקראת מגילת אסתר ולא מגילת מרדכי. מכיוון שהיא הלכה למסירות נפש, ולא סתם מסירות נפש, מסירות נפש גשמית ורוחנית. ולכן נקרא מגילת אסתר, זה הגדלות של אסתר. אז בואו נראה עכשיו מה באמת דחף אותה. אז בעצם אם ניקח את התשובה שמרדכי אמר לאסתר, היה שלושה פרטים.
פרט ראשון הוא אומר לה, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. זאת אומרת, הדבר ראשון הוא בא אליה והוא אומר לה, את חושבת שתוכלי להינצל? את, הרי בסוף הוא יתפוס אותך, הוא יתפוס אותך גם שאת יהודיה. אז את חושבת שאת תצליחי לברוח, שכולם ימותו ואת לא, גם אותך הוא יתפוס בסוף, וגם אותך הוא יהרוג. והיא יודעת הרי שהמלך אחשוורוש הוא מלך טיפש והפכפך, הוא זה שבאמצע סעודה מחליט לקרוא לבשתי בלי בגדים, מי עושה את זה? זה בושה בשלך שאתה עושה את זה. והוא הורג אותה, כאשר בן אדם נורמלי לא היה עושה את זה בכלל. אז הוא אומר לה, תדעי לך, את צריכה לסכן את החיים שלך, למה? בשביל שבסוף הוא גם יתפוס אותך. זה הדבר הראשון. ואחרי זה הוא אומר לה, כי אם אחרי שתחרישי בעת ההיא, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. מה פשט? הוא אומר, את זה את צריכה לדעת. בסוף יהיה הצלה לעם ישראל. עם ישראל זה עם הנצח. עם ישראל השם יבטיח לו שהוא יישאר לנצח ולנצח נצחים. בסוף תהיה להם הברכה, תהיה להם ההצלה. ממי? ממקום אחר. אבל את ובית אביך תעובד, תקברו את עצמך, למה את לא הצלת אותם? וזה שלא הצלת אותם חלילה, זה חטא בשבילך? אז הוא אומר לה סיבה שנייה למה היא צריכה. ואחרי זה הוא אומר לה עוד סיבה שלישית. וזה לכאורה לא מובן. מה הוא אומר לה? ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מה הוא אומר לה? אולי כל מה שאת מלכה, שכולם הרגישו שזה שהיא מלכה, זה לא בדרך הטבע, זה ניסים ונפלאות. אבל זה שאת מלכה, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? מה זה מי יודע? מי יודע זה אולי. אולי כל הסיבה שנהיית מלכה, שהשם סיבב, שאותו ושתי הוא יהרוג אותה, ויחפש מישהו אחר, והוא לא ימצא 4 שנים, ובסוף מוצא אותך. אולי, מי יודע, אולי זה, כשאתה אומר לבן אדם, אולי זה ישכנע אותו? שאתה אומר לבן אדם, אולי אתה תצליח לקפוץ לאש ולהינצל, אולי זה משכנע אותו? הדברים הראשונים שכנעו אותו. עוד יותר, מודכי אומר לה שעם ישראל ינצל בין אם תלכי בין אם לא תלכי. רווח והצלה יעמוד ליהודי ממקום אחר. זאת אומרת שבעצם לא צריכים אותי, אז למה אני צריכה לסכן את עצמי? למה אני צריכה לסכן את עצמי גם בגשמיות וגם ברוחניות? האם זה המילים שבן אדם רוצה לשמוע שהוא הולך לקפוץ לכבשן האש, לשים את עצמו בסכנת נפשות? האם מורדכה לא היה צריך להגיד משהו יותר שנוגע ללב שלה? להדליק אותה, רק את יכולה להציל, רק את יכולה לעשות לנו את זה. אומר הרב דבר נפלא. דבר שפותח לנו חיים חדשים. ולפני זה אני רוצה להקדים כמה משפטים ששינו אנשים, שינו אנשים. יש ספר של הרב מיינס פרידמן שנקרא לא ביקשתי לבוא לעולם. מה הפירוש? כל אחד ואחד מאיתנו מרגיש שהוא קיים. עד כדי כך בן אדם מרגיש שהוא קיים, שקשה לנו לתאר שאי פעם לא היינו פה. אנחנו יכולים לתאר, בשכל אני מבין את זה, אני יודע שלא הייתי פה. אבל מה זאת אומרת, אני פה, איפה הייתי? איפה הייתי לפני זה? לבן אדם קשה מאוד לתאר שאחרי 120 שנה לא נהיה פה. מה זאת אומרת לא נהיה פה? אני פה, אני חי וקיים. אז בעצם אני חי וקיים. אני מציאות. מה זאת אומרת שאני לא אהיה פה? ולכן בן אדם מתחיל בעצם לחשוב, זרקו אותי אל החיים, ובעצם לא שאלו אותי אם אני רוצה להיות פה. אולי אני לא רוצה להיות פה? מה זאת אומרת שלא שאלו אותי?
אני שמעתי שאיזה עורך דין בהודו הזמין את אבא ואמא שלו לבית משפט, שהם הביאו אותו לעולם בלי לשאול אותו. וכשבאו לבית המטבע שהוא דיבר וטבע וטבע וטבע, אז השופט אומר, למה באמת הבאת אותו? וצחוק כזה, אז אבא אומר, תראה, אני שאלתי אותו אם הוא רוצה להיות, שתיקה כהודעה, הוא לא אמר שלא, אז הבאתי אותו לעולם. אבל כל אחד מאיתנו מרגיש מאות ואלפי רצונות שיש לנו, תאוות, תשוקות שיש לנו. ולפעמים אנחנו שואלים את עצמנו, למה אני רוצה את זה באמת? מכיוון שברצון שאני אומר, אני רוצה מכונית, אני רוצה שוקולד, אני רוצה אוכל מסוים, האם אני רוצה או אני מוכרח לרצות? אני מרגיש רצונות ומשיכות הלב שלפעמים הורסים אותי, משעבדים אותי לגמרי. ואני שואל את עצמי, למה יש לי את זה? למה אני לא יכול להשתחרר מזה? למה זה קשה להשתחרר מזה? אני פתאום קולט שמישהו ברא אותי ככה. כשברו אותי, לא שאלו אותי אם אתה רוצה להיות איש או אישה. לא שאלו אותי אם אתה רוצה להיות פחות גבוה או יותר גבוה. חכם או גיבור. לא שאלו אותי אפילו איזה צבע עיניים אני רוצה. איזה צבע שערות שאני רוצה. ואני מרגיש שברו אותי, יצרו אותי. אני לא יודע אפילו את האיברים, מה שיש לי בדיוק. ואני צריך לחיות ככה, ולפעמים זה מתוסבך לי החיים האלה. ואני צריך כל מיני דברים, ואני לא צריך כל מיני דברים. ריבונו של עולם, למה זה ככה? ואם נעמיק עוד יותר עמוק, כל אחד מאיתנו שנמצא בעולם במציאות מורכבת ומסודרת בצורה פלאית ביותר, שמדברים עם רופאים ולא אחד ולא שתיים דיברתי, שמתחילים לתאר את המערכת של בן אדם, את המערכת שהוא בא לעולם בכלל, הם עומדים המומים מהסדר והמורכבות של כל אחד ואחד מאיתנו. למשל, יש לבן אדם ורידים, גידים, נימים, 160 אלף קילומטר. שתי אנשים יכולים להגיע אל הירח. בתוך אדם, למשל, יש כדוריות אדומות. כל כדורית חיה 120 יום. ובחיים שלה היא עוברת 120 מיליון קילומטר בגוף. כל רגע מתים 15 מיליון כדוריות אדומות. ונולדים 15 מיליון כדוריות אדומות. כל כדורית אדומה שיוצאת מהלב, אחרי 25 שניות היא עשה את כל הסיבוב שבגוף שלה. ויש בעולם, באדם, בגוף על אדם, מיליונים מיליונים של כדוריות אדומות, ובכל כדורית אדומה יש 300 מיליון מולקות של מוגלבין, וגם זה מורכב. זה השקעה עצומה. ריבונו של עולם, שהבן אדם בונה בית ומשקיע בשביל משהו, שבן אדם עשה מחשב, עשה טלפון, יש לדבר תכלית, מטרה, וכמה שההשקעה היא יותר גדולה ויותר מורכב ומסובך ומפליא, זה יותר חשוב. למה הקדוש ברוך הוא, במרכאות, כל כך הרבה השקיע בי ובכל אחד מאיתנו? ואני מתחיל לחשוב, כזאת מערכת נפלאה, למה הוא עשה את זה אותי? אני מרגיש שלא אני עשיתי את עצמי שום דבר, את הידיים, את הרגליים, שום דבר לא עשיתי בעצמי. ואז נופל לנו האסימון, ריבונו של עולם, אם הוא השקיע בי כל כך הרבה, הוא רוצה אותי. השם אוהב אותי. כביכול, במרכאות, השם צריך אותי. השם אומר, בעצם המציאות שאני קיים, השם אומר לי, העולם לא היה מושלם אם אתה לא היית פה. אני צריך אותך, את החלק שלך אני צריך לעולם. וכשבן אדם מפנים את זה, נקלט את זה אצלו בפנים, זו הרגשה נפלאה, אתה מרגיש כל כך משוחרר, לא מדוכא, כל כך שיש לך משמעות.
יש לך כזה ערך עצום, שאתה מתבונן בזה, זה תענוג להרגיש את זה ברגע שאתה חי עם זה. מפנים את זה, לא תרגיש לעולם דיכאון אם המחשבה הזאת חודרת בך. המציאות שלנו צועקת כמה אנחנו חשובים. כמה יש לכל אחד מאיתנו שליחות עצומה. כמה כל אחד הוא חלק במערכת שיוצרת עולם חדש. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם נתווה, הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. אבל פה יש דבר מעניין מאוד. לפעמים מה שקורה לנו בחיים אנחנו מבינים למה. שרווחנו כסף, אני מבין שאני צריך לחיות. שזכינו בילדים, אני מבין, הקדוש ברוך הוא הביא לי את הילדים, שעושה לי שמחה, לאשתי שמחה, לכל המשפחה. אנחנו לוקחים את זה בתור אתגר, לתת להם חיים של ערך, משמעות, שמחת חיים. אנחנו, יש המון מצבים שאני מבין למה זה קורה, שקניתי בית, אני מבין למה השם עשה לי את זה. אבל פה בא הפלא, לפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו במצבים, שהשכל שלנו לא מסוגל להבין. ריבונו של עולם, למה, למה? למה יצרת את המצבים האלה? למה יצרת כאלה אתגרים שיש לנו בחיים? נדמה לנו שאם אנחנו היינו השם, היינו בטוח עושים אחרת. אבל כל בר דעת שמתחיל לחשוב למה, למה הקדוש ברוך הוא עשה, מבין באיזשהו מקום של השאלה הזאת אין מקום. כל אחד מבין שלא מחשבותיי מחשבותיכם. אם בן אדם מתבונן בכל המערכת שדיברנו שלא אישית, אתה מבין שבן אדם נברא לא יכול לעשות כזה, לא יכול להתקרב לזה בכלל. הוא לא יכול אפילו להבין מה שהקדוש ברוך הוא ברא. שום בן אדם לא מבין איך עין רואה וחתיכת בשר בתוך המוח חושב, לא מבינים את זה. יכולים לתאר מה שקורה, אבל לא להבין איך זה קורה. כל אחד מבין שלנברא לא יכול להבין את הבורא האינסופי והבלי גבול. ושביחד עם זה שהוא בלי גבול, והוא בלי סוף, הוא גם גבול וסוף. למה? אם אני מגדיר אותו שהוא רק בלי גבול, אז הוא כבר גבול שהוא רק בלי גבול. פעם מישהו אמר לי את הסיפור הזה, שפעם עשו מבחן באוניברסיטה לקבוצה של סטודנטים שלמדו 4 שנים. והתכוננו למבחן הזה חודשים, חודשים, חודשים. וציפו שיהיה 100 שאלות מאוד קשות. ביום המבחן באים כל התלמידים, מקבלים את הבחינה ורואים שיש שאלה אחת. והשאלה אחת יש מילה אחת. למה? והמורה אומר, אתם כבר למדתם, אתם פילוסופים קטנים, מוכשרים, תכתבו לי למה. והתלמידים התחילו לחשוב על מה השאלה, מה השאלה למה, והתחילו ככה, והתחילו ככה, וכל מיני השקפות, למה צריך את זה, למה צריך את זה וכו'. והפרופסור הכשיל את כולם. 2 תלמידים עברו את המבחן. אחד קיבל טוב מאוד, השני קיבל מצוין. הראשון ענה תשובה על השאלה למה מילה אחת. למה? כי. הוא קיבל טוב מאוד. השני ענה למה? למה לא? הוא קיבל מצוין. האמת שיש המון דברים בעולם שאנחנו מבינים למה שמסע אותם. אלוקים רוצה שנבין דברים. אלוקים נתן לנו מוח שנעסוק עם המוח, נחשוב איתו, ניצור מערכות וצורות ודפוסי היגיון של כל הבריאה כולה. כל המחקר וכל המדע מסתמך על שכל. ולא רק זה, כל התורה, לימוד תורה זה שכל, הבנה והשגה, קושיות ותירוצים והסברים נפלאים. אבל מצד שני, אנחנו מודעים שיש המון המון דברים שאנחנו לא יודעים ולא מבינים. ויש הרבה יותר דברים שאנחנו לא יודעים ולא מבינים מהדברים שאנחנו כן יודעים וכן מבינים. וכל אחד מבין שלשאול שאלה רציונלית, שכלית, את האלוקים, זה שטות. מכיוון שאלוקים הוא לא רציונלי, הוא לא שכלי. וכל העניין של שכל, של דעת,
נברא על ידי הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול לשאול את הקדוש ברוך הוא שאלה של למה, מכיוון שעצם הרעיון הזה של למה זה בריאה שלו. למה זה אצל בני אדם, כל דבר שאני עושה יש סיבה שאומרת לי, שמחייבת אותי, שדוחפת אותי. קדוש ברוך הוא שהוא בלי גבול ואין סוף, אין משהו אחר מחוץ לו שבגלל זה הוא עושה את זה ואת זה ואת זה. אומר הזוהר הקדוש, לית מחשב ותפיסה בכלל. אז בדרך כלל אנשים מסבירים מה הפשעת, החוכמה של הקדוש ברוך הוא היא כל כך גדולה, כל כך עצומה, שאין ארוך לכל השכל שלנו. כמו שמישהו פעם, היה פעם מישהו שהסביר, אם תיקח את כל החוכמה שיש בעולם, כל אנשים שקיימים היום בדור, ושהיו בדור, ושיהיו בדור, תשים את זה במוח אחד, האם הם יבינו את הקדוש ברוך הוא, לא יבינו שום דבר. האם הם יבינו יותר מה שבן אדם טיפש, אותו דבר הם יבינו, אי אפשר להבין. אבל זה הרבה יותר עמוק מה שהוא אומר. לא רק לית מעכשיו ותפיסו בכלל שהשכל שלנו בגלל שהוא מוגבל לא מבין את השכל של הקדוש ברוך הוא. כל המושג שכל יכול לתפוס רק דבר שהוא שכל. הקדוש ברוך הוא למעלה מן השכל, הוא ברא את השכל. אם הוא ברא את השכל, השכל זה נברא, לא שייך שתרצה לתפוס עם שכל דבר שהוא בלי שכל. אין לו כללים. אין למה שמה. כל העניין של סיבה ומסובב זה הבריאה שלו. כל העניין של סיבה זה בערך צורך אנושי ולא צורך אלוקי. האלוקים הוא לא מוגבל בזה. עכשיו קצת נבין מה שמרדכי אומר לאסתר. כל אחד שקורא את המגילה מתחילתה עד סופה עומד מופלא לראות את הצירוף המקרים הנפלא הזה. שכבר זה נורא והיום, שכבר בזמן הסעודה. שכמו שהסברנו, אז עם ישראל עשו את החטא שנהנו מסעודותו של אותו רשע, או שהיה שמץ של עבודה זרה. מתי בעצם התחיל הנס ההצלה? אז יש מישהו יגיד בזמן שהמלך נעדדה שנת המלך. מישהו יגיד בזמן שבחרו את אסתר למלכה. אבל אם נראה את שורש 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 על דברים, מתי באמת היה הנס? הנס התחיל בזמן הסעודה, שנכנס ג'וק למלך אחשוורוש, שבשתי תבוא אליו בלי בגדים. והוא שומע לעצה של החכמים שלו להרוג אותה. זה לא בושה וחרפה ריבונו של עולם? איך עולה לך כזה בראש בראש? תראו איזה קשר נפלא של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. תראה איזה אהבה עצומה יש לקדוש ברוך הוא. בזמן שאתה חוטא ואתה נהנה מסעודתו של אותו רשע מכלי בית המקדש, בזמן שיש שמץ של עבודה זרה, כבר אז השם יוצר מקדים תרופה למכה. וואו, שמתבוננים בזה רואים גם בזמן האסתר, גם בזמן שחס ושלום בן אדם נופל, גם בזמן שאני לא באתי אל המלך זה 30 יום, בן אדם מרגיש שאני התנתקתי מהקדוש ברוך הוא שלום. רק תבוא, רק תבוא אסתר, מרדכי אמר לה, תלכי למלך אחשוורוש. תלכי לקדוש ברוך הוא גם בזמן שנראה לך שהוא לא מתקשר לך כבר הרבה הרבה זמן. באה השאלה העצומה, אסתר חושבת, כל אחד של... למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר שהנץ צריך לבוא לאסתר על ידי שהיא צריכה להכניס את עצמה למסירות נפש כזאת? למסירות נפש שאמרנו גשמית ורוחנית. וכמו שהסברנו מקודם, המון דברים אנחנו לא מבינים, למה ריבונו, למה אתה עושה את זה ריבונו של עולם לא מבין? אומר למרדכי, אני אסביר לך. מי יודע? מי יודע בפשטות? זה מי יודע שזה המצב. אומר הרב לא. מי יודע זה קביעת מצב שדבר שהוא מעל השכל. דבר שאי אפשר להבין אותו. דבר שאף אחד לא יודע. מי יודע זה דבר שאי אפשר לדעת. בחסידות מוסבר שהמושג מי זה מדרגת עתיק. עתיק, מי שקצת למד חסידות שיש את העשרה ספירות, המדרגה הכי גבוהה זה עתיק, הוא נעתק, שאין לנו שום קשר והבנה שם. איך אנחנו אומרים? מי שאמר והיה עולם. למה קוראים לו מי שאמר והיה עולם? מה מי?
מי זה מדרגה הכי נפלאה? אנחנו אומרים, לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? מה זה עמי? מוזבר בחסידות עמי זה מדרגה הכי נעלית. מי בגימטריה הזה 50? יש לנו 50 שערי בינה, המדרגה הכי גבוהה. מרדכי אומר לאסתר שהוא ברוח הקודש, הוא רואה את המצב הזה. שהקדוש ברוך הוא הביא לך מצב שתוכלי להתקשר איתו במדרגה של למעלה מן השכל. תוכלי לקשר את המדרגה אצלך למעלה מן השכל, לקדוש ברוך הוא למי שאמר והיה עולם. את הסוד של השלוחות הנשמה אף אחד לא מבין. ולפעמים זה בלתי מובן ובלתי מוסבר. אבל כל אחד שמתבונן מבין, שכמו שאני לא מבין למה השם ברא אותי, ולא שאלו אותי בכלל, שזה מושרש בהשם למעלה מכל היגיון ולוגיקה. המסע של הנשמה שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו, זה תעלומה. מרדכי אמר לה על פי רוח הקודש, זה המשימה שלו. זה המשימה שלך, וזה בעצם הנקודה שאת מתקשרת במדרגה הכי גבוהה. והרב אומר לנו להוראה לכל אחד ואחד מאיתנו, שגם אם בחיים שלנו מזדמן לנו מצב מסוים של אפשרות לעשות מצווה ועניין טוב, ונראה לנו למה זה בא אליי, למה האתגר הזה בא אליי, למה הצו הזה בא אליי, אולי מישהו אחר יעשה את זה. אבל אם אני מרגיש שיש לי את הכוח והכישרון והיכולת לעשות את זה, ואני מרגיש שיש צורך, שצריכים לעשות את הדבר הזה, אנחנו צריכים לקפוץ על ההזדמנות. גם אם אנחנו לא מבינים, זה שהשם גלגל אליי את המצב הזה, ושהשם הכניס אותי במצב הזה, זה ההוראה שזה השליחות שלי. אומר מרדכי, את שואלת למה? זה בא ממדרגת מי. מי יודע שם, אי אפשר לדעת, אי אפשר להבין. וכל אחד ישאל את עצמו, האם החיים שלנו הם הגיוניים? האם כל אחד יכול להבין את הסיפור שלנו שמסתכלים אחורנית? האם אפשר בכלל לנסות להבין מה שהולך להיות? אדם מגיע בעולם הזה בשביל שיש לו שליחות. יש כזאת בדיחה שזה איש אחד בא לרב שלו ואומר, הרב אני צריך עבודה ויש לי שתי אפשרויות. או רקדן או זמר. מה כדאי לי? אומר לו הרב, אני חושב שכדאי לך להיות רקדן. שואל אותו הרב, אתה ראית אותי פעם לרקוד? אומר לו הרב, לא. אבל שמעתי אותך לשיר. לשיר בטוח שאתה לא יכול להצליח לרקוד. אם אני שואל את עצמי למה אני צריך להתמודד עם מצב זה וזה, למה האתגר הזה בא לי, סימן שזה שייך אליך. סימן שזה מתאים לך. אם אתה חושב למה לא בא לי מצב השני, שזה לא אתה. השם כל פעם מדבר אלינו ואומר, מה שייך לך ומה לא. ובזמנים האלה שאני מרגיש שזה אתגר שאני לא מבין אותו, אדם צריך לחפור עמוק במעיין שלו. מה קורה שהמעיין פתאום מתייבש, חופרים יותר עמוק. אדם צריך לחפור בנפש שלו. לנסות להרגיש את העומק שיש בנו, את החלק האלוקה שלנו. ואם אנחנו נשאל למה, ונרצה להבין, פספסנו את המטרה. כל המעלה של המצב הזה, שאתה לא מבין, שאתה לא יודע מדוע ולמה. ואם אתה שואל למה, אתה מקטין, מצמצם את האוצר הזה שבא לך ליד. לכן נקראת מגילת אסתר. מגילת אסתר באה לגלות את האסתר. לגלות את האסתר שיש בנו בפנימיות שלנו, ולגלות את האסתר שנמצא אצל הקדוש ברוך הוא, שאני יכול להתקשר איתו למעלה משכל, למעלה מטעם ודעת. מכיוון שאם אני מתקשר לקדוש ברוך הוא רק בדעת, זה קשר חיצוני, קשר לא פנימי, אני לא מתקשר במהות שלי, אני מתקשר עם הדעת שלי. ואני לא מתקשר בעצם הקדוש ברוך הוא, אני רק מתקשר בחלק הגלוי שזה עוזר לי, שאני מבין אותו, שאני מסכים איתו.
אומר אדמור הזקן דבר נפלא. מה פשט חייב אדם לפסומי עד אלו ידע? מה זאת אומרת לא ידע? שאלו מה, אני לא צריך לדעת שהמן זה רע ומודחי זה ברוך? בטוח שאני צריך לדעת. אומר בעל התניה, אם אני שונא את המן בגלל שהוא רע, שרצה להרוג את עם ישראל, אני שונא את היטלר בגלל שהוא רצה להשמיד את עם ישראל, אני שונא אותו בגלל למה? בגלל סיבה. ואם פתאום הוא יהיה נחמד וטוב, אז לא. אני לא שונא את העצם שלו, את המהות שלו. ואם אני אוהב את מרדכי רק בגלל שהוא איש טוב, אז הציל את עם ישראל וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שאני לא קשור לעצם של מרדכי, אני קשור להתנהגות שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לשנוא את המלאק עד לא ידע, שאתה לא יודע. אתה אומר, אני שונא אותו בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר שאני אשנא אותו. אני אוהב את מרדכי, ברוך מרדכי, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר. זה הקשר הפנימי. אז לא הפשט לערבב בין ארור המה לבור, זה לא הפשט. עד לא ידע, אתה לא יודע, אתה כבר לא רק בגלל שאני מבין, הקשר הוא לא אמיתי, רק בגלל שכך רצה הקדוש ברוך הוא. אז בואו נגיד כולנו לחיים לחיים, וננסה בפורים ולפני פורים, כבר מעכשיו להתחיל להבין את המסר הנפלא הזאת. מי אני ריבונו של עולם? לדעת שיש לי כוחות עד לא ידע. יש לי כוחות עצומים להתקשר לקדוש ברוך הוא, גם שאני לא מבין, גם שאני לא מבין למה באתי לעולם, יש לך שליחות בעולם. יש לך משמעות בעולם, ולכן אתה כל כך מורכב וכל כך נפלא. שנזכה בקרוב ממש לראות, כמו שאמרנו בהתחלה, שגם לעתיד לבוא, חג פורים אינו בטל לעולם. בהצלחה.